טוב, אז שלום לכולם. בעצם הסרטון הזה הוא טעימה, כחלק מסמינר קריאה שאני עתידה להעביר למטפלים שרוצים לחשוב בשעה טיפולית במסגרת הפסיכואנליזה, במסגרת פסיכואנליטית, גם אם הם לא מטפלים פסיכואנליטיים. והיום אני עושה טעימה קצרה, בעיקר דרך התיאורים של פרו על הקשבה והמודל שהוא מציע להקשבה בשעה טיפולית, ובסוף אני גם קצת אסביר על הסמינר, ומי שמעוניין לקבל עוד פרטים, מעוניינת, אפשר ליצור איתי קשר. אז בעצם אני רגע אחלוק את המסך, חלק את המסך לשניים, וכבר אתם יכולים לראות שבעצם השיחה היום, ההרצאה היום, תתמקד במודל שפרו מציע, מתוך הספר טכניקה בטיפול בילדים, פסיכואנליטיקאי והילד, המפגש והשדה הרגשי. אנטונינו פרו הוא פסיכואנליטיקאי איטלקי, מושפע מאוד מביון, ונותן פרשנות, מעניק פרשנות פרגמטית וטכנית לחשיבה הביוניאנית בשדה הטיפולי. הוא משתמש במושג שדה, תכף נבין מהו. אבל לפני שהוא ככה מתחיל להרחיב, הוא בעצם עושה מין פריסה, מה שלושת האופנויות המרכזיות של הקשבה בשעה טיפולית, והוא מתאר שלושה מודלים מרכזיים של הקשבה, כשבעצם הוא אומר איך אני מקשיב לעובדות המסופרות, זאת אומרת עובדות לא במובן של התאמה לאמת או למציאות, אלא העובדות שהמטופל מביא לחדר, לשעה הטיפולית ומה שמתרחש בתוך החדר, ואיך אני מקשיב לדמויות, לצנות, לסיפורים, על פי הגישה התיאורטית שמנחה אותנו כמטפלים. והוא מציע שלוש אפשרויות של הקשבה, שבאמת כל הקשבה היא תלויה בתיאוריה שאתה מחזיק כמטפל. אז בראש ובראשונה הוא מציע לנו את ההקשבה הפרודיאנית. עכשיו לא חייב להסכים עם זה, אפשר לתאר את ההקשבה הפרודיאנית אחרת, ובתוך הסמינר אנחנו גם נתייחס קצת לאיך פרויד מגדיר קשב והקשבה בשעה הטיפולית ולמה פרויד שם לב, אבל זה הפרשנות של פרו להקשבה הפרודיאנית, אוקיי? והוא אומר בעצם ההקשבה היא הקשבה לסיפור, כהצטלבות ורשת בין מערכות יחסים היסטוריות, ממשיות, זאת אומרת היחסים שהיו לי עם הוריי, עם אבי, עם אמי, אוקיי? והעובדות האלה הם המצע הרגשי, הם המצע לביטוי של הרגשות, של הקונפליקטים, של דפוסים מסוימים של התנהגות, של אסטרטגיות רגשיות, וזה מקבל מעמד עצמאי כדינמיקה תוך נפשית. זאת אומרת, זה באיזשהו שלב מתנתק מהסיפור של העבר, והופך להיות משהו בתוך אישיותי, בתוך נפשי. לא כולם יסכימו עם ההגדרה הזאת, אנחנו יודעים שפרויד עבר מהמודל הממשי למודל הפנטזמטי, בעיקר סביב פגיעות מיניות ואירועי מיניות בילדות, על זה גם יש עליו ביקורת, אבל אנחנו יודעים שהוא גם לא רק התייחס לאינטראקציה עם המציאות המשפחתית, אלא גם לאיזה זיכרון קולקטיבי שאנחנו מחזיקים, כן, האדיפוס נשען על איזה משהו קולקטיבי, ארכאי, אבל זה מה שפרו מציע לנו, אומר לנו, ההקשבה היא הקשבה למשהו שהחל ביחסים במציאות, והופנם לתוך דינמיקה תוך נפשית. אוקיי? אז הוא אומר, כשאנחנו מנסים להבין הקשבה דרך קליין, אז בראש ובראשונה, הדמויות אינן ממשיות, הפנטזיה היא פנטזיה תוך נפשית, עולם הנפש רוכש, דרך תהליכים של עיכול, של הנקה, כן, התהליכים הפיזיים, התנועה הפיזית של הגוף, יש בה כבר יחסי אובייקט, ובתוך ההתרחשות הזאת, יש צורך לפענח את תפקודה ואת התפקיד של הפנטזיות הלא מודעות. זאת אומרת, ההאזנה שלנו היא בעיקר למה הפנטזיה הלא מודעת. בליעה, פליטה, בעלות, צרות עין, חמדנות, אנחנו יודעים את כל המושגים שקליין פורסת בפנינו שמתחילים מתוך תנועה גופנית ומתהווים בתוך הנפש כיחסים
תוך נפשיים עם אובייקט פנימי. ולכן בעצם פרו יגיד, אנחנו כל הזמן נחפש מה הפנטזיה הלא מודעת שיש בתוך התיאור של העובדות, ויש בתוך התיאור של הדמויות. ואולי בהמשך אני גם אתן דוגמה קצרה לשלושת ההקשבות האלה. ואז בעצם פרו מביא אותנו להקשבה הביוניאנית, שאיתה הוא גם מתכתב, תכף נראה איך הוא מתרגם אותה לאופרציות בחדר, אבל הוא אומר בעצם הדמויות בתוך הסיפור, בתוך ההתהוות, הם קשרים באיזה רשת נרטיבית בין אישית על פני חלל וזמן, וכל הזמן יש השתקפויות והולוגרמות של היחסים הרגשיים העכשוויים בין המטפל למטופל. וכל הזמן מה שקורה עכשיו ב-here and now מתלבש על אותם אינטראקציות וקשרים סיפוריים ודפוסים סיפוריים וסכמות מהעבר, מהאישיות, על הלכי רוח, מצבי רוח שטרם עובדו, חומרים שטרם עוקלו, וכן, מחשבה מחפשת חושב. אנחנו מכירים את המשפט הזה, ולכן עמדת ההקשבה היא פתוחה כל הזמן לכל מה שמתרחש בשדה הטיפולי. אוקיי? ותכף אנחנו נרחיב גם מה זה השדה ולמה מופנית ההקשבה. אבל לפני כן, אולי אני אתן דוגמה. אוקיי? נניח שמטופל מגיע ומספר על חבר. מספר על חבר טוב שפגע בו והעליב אותו ולא ראה אותו ולא ראה את צרכיו וכו'. ההקשבה הפרודיאנית כן תבסס את זה על איזו היסטוריה ממשית ממה שאנחנו יודעים על המטופל, או עוד פעם, אליבא דה פרו, כן? לא בהכרח פרויד יסכים עם הטענה הזאת, או פרודיאנים יסכימו עם הטענה הזאת. אבל בעצם בתוך הדבר הזה אני אשמע איזה שחזור, איזו התהוות של קונפליקט, של אסטרטגיה רגשי, של ביטוי רגשי, של יחסים עם החבר, שאולי משקפים יחסים של קנאה עם אחים וריווייבלס וסכסוך, ואולי משקפים יחסים בכלל אדיפליים של איזו היררכיה ועליונות ותחרות, ואולי משקפים יחסים עם האם ואיזו משאלה להיראות ונרצית ולהיבלה ולהתמזג וכדומה. כזאת היא ההקשבה הפרודיאנית, כשהיא נשענת על הסיפור המשפחתי של המטופל. הקשבה קלניאנית אינה חייבת את ההיסטוריה ואינה חייבת את מערכת היחסים, באמת בעצם יש פה אולי חמדנות או קנאה או צרות עין, ואז אני בעצם נעלב כהיפוך, אבל בעצם הפנטזיה היא שכל הטוב הזה של החבר יהיה בלעדי לי, אצלי תמיד, שלי. האם יש פנטזיה לא מודעת לבלוע את החבר ולהפעיל עליו איזו אקסקלוסיביות, וכל פעם שזה לא קורה ככה אני נעלב ונפגע, כי אני מרגיש את הספרציה, את הנפרדות. כן, אני כל הזמן מקשיבה לפנטזיה הלא מודעת שמשתחזרת עכשיו ביחסים עם החבר. הקשבה ביוניאנית תהיה בעצם גם מה קורה בתוך השעה הטיפולית ובחדר ובשדה עכשיו בינינו. האם בעצם אני החבר? האם הוא מספר משהו על היחסים שלי ושלו כעת, דרך הסיפור על החבר? האם הוא מנסה לומר לי משהו כתגובה לאיזו נוכחות מסוימת שהייתה לי כמה דקות לפני שהוא התחיל לומר את זה, או לאיזו התערבות שהייתה לי? Okay? האם אנחנו באיזה מין הלך רוח או מצב רוח בחדר שפתאום מזמין איזה הדהוד של אלבון? Okay? אני כל הזמן מקשיבה גם בתוך מה שמתרחש בשעה בינינו. עכשיו אני רוצה רגע להגדיר מה זה השדה הטיפולי לפי פרו. אז אני אקריא ציטוט שלו מהספר, מעמוד 29. מושג השדה הוא רחב יותר מהמושג מערכת יחסים, כן? הוא משתמש במילה שדה כי הוא רוצה להכליל בזה משהו הרבה יותר מאשר היחסים בין המטפל למטופל, או בין המטופל לדמויות עבר שלו, או בין המטופל ליחסי האובייקט שלו. הוא מקיף את מערכת היחסים האנליטית כולה, כולל מסגרת הטיפול. אוקיי, רגע, נראה לי פה המילה לא נכונה, אז אני
אתקן את זה, בסדר, רגע, אני אקריא את הציטוט מהמקור. והחוקים, לא, כולל מסגרת הטיפול והחוקים, אוקיי? הסטינג הטיפולי, הוא מספק זווית ראייה רחבה יותר מכפי שיכול להציגה המושג מערכת יחסים, אוקיי? הוא ממשיך ואומר, מדובר על מעין אזור ביניים, המאפשר את היווצרותן של סצנות ודמויות שבמקרה אחר היו לכודות בתוך הבהרה בטרם עת של תנועות בתוך הקשר, אוקיי? זאת אומרת, מה שעולה בחדר הוא ייחודי לרגע הזה, למומנט הזה, שקורה ביני לבין המטופל, ובזכות או בגלל מה שמתרחש, פתאום יש איזו היווצרות של חומרים שעולים מהלא מודע, סביב תסריטים תוך נפשיים, בין אישיים, בין קבוצתיים, סביב דמויות מסוימות, שעד כה היו לכודות ללא מרחב של חשיבה, אוקיי? הם בתוך איזה הקשר נורא ספציפי, הוא עשה לזה ככה וככה, ופתאום יכולות לצוף רגע לאיזה עיבוד מחודש, לאיזה מנטליזציה מחודשת, כתוצאה ממה שקורה בחדר, אוקיי? והוא כולל בזה גם את האנליטיקאי, גם את הלא מודע של האנליטיקאי, וגם את הסטינג, המרחב, האטמוספירה של המרחב הטיפולי. זאת אומרת, זה גם המרחב, גם הזמן, וגם הדמויות, הווה ועבר שמצויות בו, הדמויות הווה והדמויות המופנמות, בכל אחד מהמשתתפים בשדה הזה, אוקיי? אז בעצם מה פרו מציע, אם אנחנו מגדירים את זה ככה, והוא מושפע מהגישה הביוניאנית, אז למה הוא שם לב בחדר? אז באמת בפרק שהוא מציג את המודל שלו, הוא קורא לזה בפרק 2, מורה דרך להתמצאות, הוא מציע לנו כמה נתיבים או כמה חיצים של כיוון אפשרי להקשבה שלנו. אז הוא קודם כל אומר, צריך להקשיב לאופן שבו מתקבלות ההערות של האנליטיקאי, אבל לא רק במובן של האם זה התנגדות, או האם הוא קיבל, או האם יש איזו התמרה, איזה שינוי בדמות, אוקיי? וגם איזה לא מודע שלי כאנליטיקאי, כמטפל, נכנס בתוך ההתערבות הזאת, ומה היא יצרה, כן? האם אני פתאום יכולה להסתכל בתוך השדה גם על החלקים הלא מודעים שלי כאנליטיקאי שמתעוררים ומעוררים משהו, אוקיי? אז למשל, אם פתאום נניח אני אומרת משהו, ואז המטופל או המטופלת אומרים לי, אתם עושים ככה, אתם עושים... אופה, יש פה עניין, יש פה משהו, פתאום האט הפך לאתם, פתאום הדיבור מגוף שלישי הפך לגוף שני רבים, אני נכללת תחת איזו קבוצה, מה זו הקבוצה הזאת, מה היה בהתערבות שלי שהכניס אותי לקבוצה הזאת, אוקיי? איזה דינמיקה עכשיו יש בינינו של התנצחות, של התמזגות, של פיצול, אוקיי? אני מסתכלת על כל מה שמתרחש כתוצאה מאיזה פרשנות או שיקוף שלי או הערה שלי. מה שפרו גם מציע לשים לב זה לעמדה פתוחה לקליטה בעת המעקב אחר המתרחש בשדה. זאת אומרת, אני לא יודעת אחרי מה אני מחפשת. זה כאילו כמו ללקט. אני לא צדה, כן? אני נמצאת ומלקטת. בלי לדעת לגמרי עוד מה המשמעות של מה שאני מלקטת, בידיעה שהרבה גם אני לא אוספת, והוא לא פחות משפיע מאשר מה שאספתי. אני כל הזמן, כן, גם שמה לב אולי בדיעבד למשהו שקרה, ואליו אני יכולה להתייחס בתוך המחשבה שלי. פעם פסיכואנליטיקאי בשם אני מקווה שאני אומרת נכון, רובי שונברגר, מקווה שאני אומרת השם משפחה נכון, אמר שבעצם תשומת הלב שלו תמיד הולכת לשוליים, למה שכמעט עומד ליפול מהשולחן, למה שכמעט נראה לנו לא קשור, לא שייך, לא חלק מהסיפור. העין תופסת לי
נתפסת לי גם על זה, כי בעיניי לפעמים גם שם מתרחש משהו, או שם יש מפתח למשהו, אוקיי? וכמו שגם הצגתי קודם, אז תשומת הלב צריכה להיות גם להתמרות. מה זאת אומרת? אם פתאום הדמות משתנה בדיאלוג האנליטי, אם פתאום הפכנו מאתה לאתם, ואם פתאום חזרתי מאתם לאתה, ואם פתאום יש איזו אסוציאציה נוספת של איזו דמות שהיא דומה במובן מסוים לדמות שתוארה קודם, אבל גם שונה, אוקיי? וגם בינינו, מה קורה? גם אני דמות כאנליטיקאית, וגם הוא דמות כמטופל. מה קורה? וגם בתוכנו יש המון דמויות. מה קורה לכל אחד מהדמויות שלנו? וזו דרמה רבת משתתפים. זאת אומרת, זה מה שפרו רוצה שנשים לב, זו דרמה רבת משתתפים, רבת התרחשויות, רבת אירועים, זו דרמה גדושה, סוערת, כן? ביון אומר שצריך לשרוד לפעמים את הפגישה, מרוב הכמות של הגירויים שקיימים בתוכה, וההתרחשויות שקיימים בתוכה, וכל הרכיבי אלפא שמחפשים, רכיבי בטא שמחפשים, לקבל מקום ומשמעות ופשר. אז זאת טעימה קצרה לפרו. אנחנו נרחיב עם עוד כל מיני הוגים מוכרים יותר ומוכרים פחות, כולם מתחום הפסיכואנליזה, שמנסים לחשוב את השאלה הזאת של ההקשבה בשעה הטיפולית, למה אנחנו מקשיבים. בעצם הסמינר יתקיים בזום, אחת לחודש, מנובמבר, בקבוצה קטנה, העדיפות תהיה למטפלים בגישה פסיכואנליטית, פסיכודינמית, בעלי ניסיון, בעלי ידע, אנחנו לא נתחיל מאפס, יש איזה ככה מושגי בסיס שאני מניחה שהאנשים יודעים, ובאמת נקרא יחד, אני אשלח חומרי קריאה לפני, אולי באמת נעשה גם חלק מהמפגשים עם חשיבה על מקרה קליני, על דוגמאות קליניות מהקליניקה, ככה להפרוד ולחבר את התיאוריה לשדה, לטכניקה, לפרקטיקה. אז כמו שאתם רואים באמת, אנחנו קצת נקרא מסלמן אקטר שממש הוציא ספר, Psychoanalytic Listening, רוי שפר, אריך פרום שכותב על זה, אוגדן, מריון מילנר, וכל אחד מהם מציג איזו זווית ייחודית, שאני חושבת שיכולה לפתוח לנו, לפרוץ לנו איזו מניפה של אפשרויות, למה אני מקשיבה, איך אני מקשיבה, איזו נוכחות יש להקשבה שלי, כן? אנחנו כמובן נתחיל מפרויד שמדבר על קשב צף ומרחב, ומה זה אומר, ננסה להבין מה זה אומר. בקיצור, נראה לי שיהיה כיף ומעניין ומסקרן ומפרה ומלמד, ובעיקר מרחב לחשוב את מה שקשה לחשוב בתוך השעה עצמה, שהיא רוויה ועמוסה. אז כולם מוזמנות ומוזמנים. תודה רבה. להתראות.